שטויות שיוטיובריות יופי מתכוונות באמת. כשהיא אומרת, זה עליי זה 4,000 שקל. היא בעצם מתכוונת, לי יש כסף, אני עשירה, ואתם לא. כשהיא אומרת, החולצה הזאת כל כך מהממת, היא בעצם מתכוונת, אני מבינה באופנה. כשהיא אומרת, לא אהבתי את המוצר הזה בכלל. היא בעצם מתכוונת, החברה הזאת לא רוצה לשלם לי על המוצר הזה, אז פשוט אני אחרטט לכם שלא אהבתי את המוצר. כשהיא אומרת, הלק שלי נוראי. היא בעצם מתכוונת, יש לי ציפורניים מושלמות. כשהיא אומרת, היום אני אלמד אתכם את שגרת הספורט שלי. היא בעצם מתכוונת, אני כאילו מראה לכם שאני בכושר, אבל אני בעצם סתם עושה את זה בשביל הסרטון. במציאות אני פדלאה שלא עושה כלום. כשהיא אומרת, יו, הסרטון הזה לא יצא משהו. היא בעצם מתכוונת, אני רוצה צומי ושינחמו אותי ושיגידו שאני מושלמת. כשהיא אומרת, אני מצטערת שנעלמתי להרבה זמן, זה פשוט שהייתי מאוד עמוסה ולא היה לי זמן בכלל לצלם לכם סרטונים. היא בעצם מתכוונת, יש לי חיים מחוץ ליוטיוב לעומתכם, שאתם חסרי חיים, שאתם כל הזמן צופים בי. אני כל הזמן עסוקה ואין לי זמן לצלם, כאילו מה אתם לא מבינים שאני כזאת מקובלת? כשהיא אומרת, כל המוצרי איפור שלי הם ממק, מאינגלוט, משנל. היא בעצם מתכוונת, כי אני עשירה וזה מותג. כשהיא אומרת, אז בבקשה תגיבו אם אהבתם. היא בעצם מתכוונת, סתם בשביל הקטע שיראו שאני מקובלת, אני אפילו לא קוראת תגובות, ובטח שאני לא מגיבה חזרה. כשהיא אומרת, החולצה שלי מ-Forever 21, היא בעצם מתכוונת, מה שהצופים בחיים לא ידעו זה שמתחת יש לי מכנסי פיג'מה! כשהיא אומרת, היום אני אלמד אתכם איך להכין כריכים בריאים לבית ספר, היא בעצם מתכוונת, על מי אני עובדת? אפילו חביתה אני לא יודעת להכין. אני אשחק את עצמי כאילו אני בשלנית מצוינת. כשהיא אומרת, יש לזה ריח של גן עדן. אתם יודעים איך מריח גן עדן, נכון? היא בעצם מתכוונת, כי אני ברור שאני יודעת, כל החיים שלי זה גן עדן, העולם שלי הוא ורוד כאילו. מקווה שנהנתם מהסרטון ושצחקתם כרגיל. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, ברור שאתם רוצים על מי אני בכלל עובדת. הנה מה שאני מתכוונת באמת. טוב, אז אני אגיד לכם ביי. ביי.